שלום, בוקר טוב, 9:30 בבוקר. אנשי ביודנסה יודעים שאנחנו חיי לילה, אז אנחנו כאן ממש שמחות להתארח בשרשרת הזאת של מנהיגות, שזה דבר כל כך נפלא ומרגש, שגם בחרו בנו ואנחנו גם בורחים, הוזמנתי על ידי תלמידות שלי של הביודנסה, ואני מזמינה את רחלי טורץ כשליחה גדולה מאוד של שיטת ביודנסה ומנהיגה. רחלי מנהלת הבית ספר להכשרת מנחי ביודנסה בצפון, אז שמחה מאוד שהיא כאן איתנו, אז בוקר טוב רחלי. בוקר טוב, מה יקרה שלומך? מאוד. השאלה, מה שלומך? למה בחרתי בך כמנהיגה? תסבירי לכל העם הזה, למה? וואו, קודם כל תודה רבה עלייך. תודה רבה על זה שהסכמת להנהיג לפני 16 שנים, אני חושבת. ובזכותך נדלק בי הרצון הזה יותר, יותר, יותר ליישם חיים בחיים. אחרי שהייתי במקום של סוג של עיבוד חיים, אז אז תודה עלייך. ולמה? אני לא יודעת, אצלי עניין המנהיגות הזה בכלל הוא אפשרות להסתכל על זה מחדש, על כל הסיפור הזה של פירמידה. עבורי המקום של המנהיגות זה כי אני חלק ממעגל גדול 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 של מנהיגים, שכל אחד לוקח את המקום הזה של ההובלה בדרך שלו ובדרך הכי טובה שהוא יכול לאפשר את זה. אז אני חושבת שהשאלה למה, כי אני חלק ממעגל מאוד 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 גדול של מנהיגים, וחלק בכלל ההפיכה הזאת של מנהיגות, לא כפירמידה, אלא כמעגל שכל אחד יכול לתרום בו. אז אז מה זה מנהיגות בשבילך טובה? איך את רואה את זה? איי, איך אני רואה מנהיגות טובה, וואו. קודם כל, מנהיגות טובה זה באמת אפשרות של מנהיגות שהיא קולקטיבית, שלכל אחד, כל אחד בחיים האלה, יש חלק לתת ויש חלק טוב לתת. מה שאנחנו קוראים לו המנהיגות הביוצנטרית, זה המנהיגות שממש מציבה את החיים במרכז, כי ההבנה היקום הזה, המקום הזה קיים בזכות החיים שנמצאים בו, ואם אנחנו יכולים להביא טוב שלנו, עוד יותר טוב שלנו, הכי טוב שלנו, רק נוסיף חיים לחיים. אז מבחינתי מנהיגות קודם כל, זה איזושהי אחריות משותפת של כולם. ובביודנצה אנחנו כולם מאפשרים את המקום הזה, כל מאפשר הוא מנהיג. כל מאפשר הוא מנהיג מכיוון שהוא מביא את המקום הזה של התרומה. אמ, מה זה עוד אחרי המנהיגות בעיניי? זה האפשרות שכל אחד במעגל הזה שיש בו את הפוטנציאל הזה של הנתינה האינסופית, יוכל כל אחד בזמנו לתת את האחריות לדבר הקיים הזה לעוד מישהו שחי איתו במעגל. אז המקום הזה של לעודד את האנשים, לקחת יוזמות, לקחת באמת אפשרויות הובלה, זה מנהיגות. זה לא המקום האחד, אלא זה המקומות כולם בה ביחד. מנהיגות זה, עבורי מנהיגות זה מקום שבו כל אחד במעגל באיזשהו שלב מוביל את המקום האמפתי, החיבתי, החמלתי, המקום שבאמת מאפשר חיים. אז
כל האנשים שלוקחים חלק במעגל חיים הזה, ואומרים אפילו לרגע, אני לוקח רגע מפה אני לוקח את ההובלה למקום טוב יותר, עבורי זו מנהיגות. זו מנהיגות בכל רגע ורגע, כל רגע אנחנו מנהיגים את הרגע שלנו. אז זה לא משהו שהוא ככה מישהו שעומד בראש הדבר וקדימה אחריו, אלא נהפוך הוא. זה לתת לכל אחד ואחת בחיים האלה, בזמן הזה, בכאן ועכשיו, לתת את הכי טוב שלו. וכשאנחנו בדיוק. נותנים הכי טוב שלנו, אנחנו בהכי הובלה שיש של החיים. אז מדהים, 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 רחלי. איזה שליחה ענקית את. ו... ואנחנו כאן בשרשרת מנהיגות, ואת מנהיגה, והאם, אז עם השאלה הזאת, האם תמיד ידעת שתהיי מנהיגה? תספרי קצת על עצמך. איך גילית, איך זה המנהיגות הזאת שבאה אלייך לחייך? וואי, איפה, אין, חברים שלי מפעם יודעים שהייתי נערה שלא, דווקא לא במרכז, תמיד ככה איכשהו עם החבורה, אבל בצד. כלומר, כמו אין מקום מלא באמת. אני החברה של, ו... את יודעת, חייתי חיים שלמים כאלה, שזה היה לי כי ככה אני מכירה. ואז וסילבי, תקני אותי אם אני טועה, כי אני בזמנים לא משהו. הבנתי שזה כבר 16 שנה אנחנו? אנחנו 16, הבירדנסה 18 שנים בארץ, כן. אז, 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 אה, אז בני הבכור המתוק המדהים, אה, הוא חלה, הוא היה מאוד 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 חולה עם כזה כמו 2% פרוגנוזה ממי שמבין מה זה, ו... וברגע שהוא הבריא, אני הבנתי ממש באותו רגע שאמרו לי, זהו, הילד בריא, אחרי שנותנים לו 2% זה סיכוי לחיות, אני הבנתי שעכשיו אין יותר ללכת ליד. אני בתוך החיים בפול, ומכיוון שאני ממש הייתי מודעת לזה ברמה הגופנית שלי, הפיזית שלי, שזה לא לעד, כל הסיפור הזה שלנו פה, ואם אנחנו פה, אז לתת את הטוב, את הכי טוב שיש, והתמזל מזלי, ואח שלי היה חוקר במכון ויצמן עם אחות שלך, וככה ביודנסה הגיעה, את הבאת, אימא פרנסין הביא את זה עם סימה, ואורן אחי כל זמן אמר לי, יש פה במכון ויצמן משהו נפלא, את חייבת, ואני אמרתי לו, נראה לך שאני אגיע מי יגור למכון ויצמן? בשביל הדבר הנפלא הזה אין סיכוי. ואז יום אחד עשיתם, אני אפילו לא יודעת אם היא סדנה עם מישהו, אולי מריין, לא יודעת מי זה היה, אבל אורן לקח את אימא שלי, שהייתה כבר על כיסא גלגלים, ואימא שלי חזרה הביתה ואמרה, התקשרה אליי ואמרה לי, אני לא יודעת איזה תרופות הם לוקחים, אבל הם כולם שמחים. ואז אמרתי, ידעתי שאני רוצה, אני רוצה את זה, ואיך שבאתי, באתי לבית ספר, כי אז לא היו קבוצות שבועיות, וזהו, התאהבתי כי הרגשתי שהדבר הזה של לתת ידיים באמת, זה משהו שהוא חי, הוא משהו זה לא דיבור לחוד וחיים לחוד, זה אין, במעגל הזה מחזיקים ידיים. אז עברתי יחד איתך את המחזור הראשון, עברנו ביחד, והרגשתי צורך אמיתי, ועד היום אני מרגישה את זה, אני כל הזמן אומרת, בכל שכונה, רחוב, עיר, כפר, קיבוץ, כל אחד חייב להיות בקבוצה שאין בה ציניות, שאין בה, אין בה, בכאילו, אפילו בהזמנות שלנו אין כאילו הזמנות, אין כאילו תהיה. הרגשתי שאני ממש רוצה להפיץ את זה עוד ועוד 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 ועוד,
ואפילו רציתי להיות שלוחה שלך בצפון, ואז הסתבר שאי אפשר, אני צריכה בית ספר משלי. אז נהיה בית ספר בצפון, ואני רוצה להגיד משהו על הבית ספר הזה, כי עכשיו מסתיים מחזור 3, אנחנו צעירים עוד, ובמחזור השלוש הזה יש לנו את דינה שהיא פלסטינאית, ושהיא, ושהיא פותחת קבוצה, היא פתחה קבוצה, ואני רוצה להגיד שבמחזור הזה היא וסמיה ממחזור 4, הן מתרגמות את הקטלוגים לערבית, כדי שיוכלו ממש לדבר את זה. אז זה כל כך מרגש בעיניי, המקום הזה של זה לא נשארים רק השפה הזאת, הצבע הזה, האדם הזה, הגובה הזה, הרוחב. אנחנו באמת, באמת מביאים את המקום של השלום ושל השלם, שכולם במעגל חיים הזה, כולם במעגל חיים הזה יש להם מקום. כולם במעגל חיים הזה יש להם מקום, ויש להם את המקום להביע את עצמם, לבטא את עצמם. כשאנחנו באמת נסתכל על כל מעגל החיים הזה כמעגל אחד שלם, כאנשים שלכל אחד ולכל אחת יש מקום במעגל הזה, אז המקום של השלום בכל הרבדים שלו יחיה בנו, כל הרבדים שלו. אני מרגישה שזה לא, המעגל הזה, אגב, דרך אגב, זה מדהים, כי בקבוצת ביודנצה האישית שלי, יש לי באותו מעגל גברים ונשים וילדים, הילדים של דינה באים, ומדברים בערבית ומדברים בעברית, ויש את כל המערך חיים הזה. אז אני מאושרת על המקום הזה של באמת יש מקום להפיץ את זה עוד ועוד ועוד, ולהפיץ את זה רק ממקום של באמת להסיר את כל הציניות. מה נותר לנו אם אנחנו רק נדבר על הדברים ולא נהיה במעגל שבאמת תומך חיים, שבאמת מסתכל בעיניים, שבאמת רוצה לפגוש אנשים, שבאמת רוצה להכיר את האנשים. זה מה שאנחנו עושים. וכל אחד, כל מאפשר וכל מאפשרת שבקבוצה כזו שמביאה את המקום הזה של כוונות טובות, זה נס. זה נס. כמה אני רואה, אני גם מכירה אנשים יש לי חברים טובים, יש לי חברה נפלאה, מדהימה, מורה ליוגה, והיא באה פעם אחת לבית הזה, ואז היא אמרה לי, נראה לך שאני אתן ידיים לאנשים שאני לא מכירה? אמרתי לה, זהו, זה בדיוק העניין, שבחיים האלה אנחנו צריכים לתת ידיים, וכדאי לנו לתת ידיים גם לאנשים שאנחנו לא מכירים. כי זה המהות של החיים. מה נשאר אם אני כל הזמן אתרגל עם עצמי, אני, עצמי, אני. זה זה אין דבר כזה, זה אילוז'יה, אני. לכן אנחנו אומרים שאנחנו במקום של התפתחות אנושית. כולנו ביחד מרימים את החיים, מרימים יותר ויותר, מה עוד יוסיף לחיים? מה ועשית, עוד? ועשית דבר שכולם אמרו שהוא בלתי אפשרי בתחילת הדרך. פתחת קבוצה בקיבוץ. נכון. יש סטיגמות כזאת, ואמרו, לא, זה לא יעבוד בקיבוץ, זה לא יצליח, ואת פתחת קבוצה בקיבוץ, וגם הבאת אנשים מהקיבוץ, אז איך זה להיות מנהיגה כחברת קיבוץ? היי. האמת היא שזה היה קטע, שזה בתחילת הדרך זה היה קטע, כי כשאני מרגישה משהו שהוא אמיתי, הוא הולך איתי, הוא פשוט הולך איתי, הוא פשוט הולך איתי, זה לא משהו שנשאר רק בתוך האולם, אני לגמרי שם. אז כל מקום שהייתי הולכת בו בקיבוץ ושאל אותי, איך את ככה ואיך את ככה, כל תשובה שהייתה לי, מה את אוכלת לארוחת בוקר? ביודנצה, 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 ביודנצה. כל כך החדרתי את המקום הזה של הביודנצה, כל כך החדרתי את המקום הזה של הביחד,
ש, שלא הייתה לה, לא הייתה ברירה. עכשיו, זה לא היה קל, כי קיבוצניקים, יש להם חיים שלהם, יש להם, יש לנו, אני חלק מהקיבוץ הזה, ואני בהודיה, בהודיה עליו ממש, אבל אנשים לאט לאט הגיעו, לאט זה התחיל מחברים, ואז לאט לאט הגיעו, ועוד פעם, המנהיגה זה קטע, זה קטע עם להנהיג כללים חדשים, דברים חדשים, זה להנהיג צורות חיים חדשות. אז, אז אני מסתובבת בקיבוץ ואני מרגישה, אני מרגישה טוב, אני מרגישה את הטוב של האנשים, אני מרגישה את האנשים שואלים אותי, את לא מתעצבנת, את לא זה. אני מחזיקה תדר חיים, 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 עם כל מי שאני פוגשת אותו בקיבוץ הזה. בהתחלה קראו לי עוף מוזר, אפילו באספה קראו לי עוף מוזר, ולא הבינו מה זה הדבר הזה, ואפילו הייתי, ולא הסכימו לממן לי את הלימודים של הביודנסה ההזויה הזו. הייתי צריכה, תדעי לך, למכור את איך זה נקרא, הקלנועית שלי. אבל לאט לאט הם הבינו שזה לא כל כך, יש בזה משהו באמת, שוב, אמיתי, אמת, אז כבר מתחילים לקבל את זה ממש ולתת, וממש לתת מקום. ואגב, הבית ספר עוד מעט חוזר ליגור, לבית שלו שוב. אז, אז זה לא מנהיגה בקיבוץ, כי אני לא מנהיגה בקיבוץ, אני פשוט מנהיגה את הדרך שלי בתוך שבילי הקיבוץ, באהבה, בחמלה, באמפתיה, לא להיכנס לכל הרכלולים וכל השטויות, אני פשוט זכיתי, וזכיתי בחברים שעוטפים אותי בקיבוץ, שרוקדים איתי, שגם הם פתחו קבוצות שלהם, יש מלא מאפשרים בקיבוץ יגור. שזה וואו, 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 אין יותר מזה. איזה יופי. ומאחורי כל מנהיגה, ואני יודעת גם על עצמי, ואת בטוח את, מאחורי כל המנהיגה עומדים יועצים, אנשים חכמים, אנשים שאפשר לסמוך עליהם, אנשים שהם אוזן קשבת כמובן. אז מי האנשים האלה שנותנים לך את הגב הזה, שאומרים, יאללה רחלי, וואו, לכי על זה. וואו, האמת היא שיש לי מלא, בורחתי. קודם כל, גיא. אין על גיא בעולם, אין על גיא בעולם, לא, אין. תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם, גיא מגשים חלומות, גיא מחזיק, גיא מאפשר, תדעו לכם שכל מאפשר שמגיע מחו"ל, שואל אותי, וגם אומר לגיא, "נו, תגמור כבר את הלימודים שלך, אתה רוקד, וואו." אבל גיא מאפשר את הדרך שלו בדרך שלו. אז יש את גיא שלי שהוא גם אהוב ליבי וגם באמת מחזיק איתי ביחד את כל הדבר הגדול הזה, כי זה דבר גדול מה שאנחנו עושות, עושים ועושות, דבר גדול מאוד. ויש לי יש לי את החברים שלי שהם שותפים שלי לפסטיבל, שהלוואי ואמן השנה נוכל לעשות אותו, הלוואי, מי יודע, מי יודע. יש לי כל החבורה, אני מפחדת שאני אשכח שמות, את דנה וארנון ונטלי ואורי ועירית וטל וכרמליטה אהובתי וללה וואי וואי, אני מפחדת שאני אשכח שמות. אני עטופה באנשים טובים, באנשים שרוצים טוב, שיש להם כוונות טובות, שרוצים באמת לחיות ולהחיות עוד, עוד, עוד. אז אני כן, זכיתי. זה מזכיר קצת ובכ... שהרבה פעמים יש אמירה שאומרת שמנהיג הוא בודד, זאב בודד. אז איך את רואה את עצמך בתוך התפקיד הזה? האם זה זאב בודד או שלא? מה זה אומר? ממש לא, ממש לא זאב בודד, ממש לא. אני אומרת שוב, אנחנו מנהיגים ומנהיגות במעגל ביוצנטרי, במעגל ששם את החיים במרכז, אני מרגישה שבאמת אני עטופה,
יש לי את הממות בבית ספר, את הפאפה בבית ספר, אני לא משאירה דברים אצלי, אני שמה אותם, אני מניחה אותם, ואני אומרת, אוקיי, מה? איך אפשר? איך אפשר? אמ, אני לא מרגישה זאב בודד, האמת היא, אני מרגישה, שוב, שהעשייה היא עשייה של ביחד, שהעשייה היא של שיתוף פעולה. יש כל מיני רמות לשיתוף פעולה, יש כל מיני רבדים, יש כל מיני, יש את המקום גם שלי אני לוקחת רגע זום אאוט, להסתכל על הדברים, לראות מה, אבל ב, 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 המבט הכולל הוא ביחד. אני לא חושבת שהייתי יכולה לעשות את זה לבד. עוד פעם, זה להפוך את הפירמידה למעגל. לכן אני גם אומרת, דרך אגב, יש לפעמים מנהג שמרימים את המאפשרים בסוף היחידות, ואני אמרתי, אני לא רוצה להרים מאפשרים בסוף היחידות, כי זה היחידה, המודל לא נעשה רק בזכות המאפשר שמגיע. המודל נעשה בזכות כל אחד ואחת בחדר, ואם אנחנו מרימים אדם אחד, אנחנו מרימים את כולם. אז או שמרימים את כולם, או שכולם, הרמה בשבילי זה לא להרים את האדם למעלה, זה להגיד לו, לדבר איתו, ללטף אותו, לאהוב אותו, להגיד לו כמה נפלא היית, כמה נפלא אתה, כמה ספגנו ממך את כל הטוב הזה, פחות לקחת אחד ולהרים אותו ויאללה, חגיגה. זה כל אחד ואחת במעגל הזה, בכל אחת, באמת, באמת כל אחד ואחת. כי אנחנו לא יכולים לבד. אפילו כל אחד ואחת, גם זה שהזמין את הסנדוויץ' והביא את הסנדוויץ', כולנו פה בתוך הדבר המקסים הזה. מדהים, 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 מדהים. באמת יש הרבה פעמים יש בלבול בין להיות מנהיג נערץ וההרצה הזאת, ובין להיות מנהיג שמוביל דרך, ואנחנו יודעים בבירדנסה כמה אנחנו עובדים על האגו שלנו, ובאים בשליחות ובנתינה, ובשביל הקהילה שלנו. לא יכולתי לבחור שליחת דרך יותר טובה ממך, רחלי. מדהימה, מדהימה. נורא משלי. אז ואנחנו מה את ביחד. אומרת על המדינה שלנו, רחלי? בואי תגידי לנו קצת, איך את מרגישה גם כתושבת צפון, קיבוץ יגור, ספגתם עכשיו לא מעט, גם אולי לא ספציפי בבית שלך, אבל כל האזור הצפון וכל הביודנסה בצפון נפגעה עם קשיים מאוד גדולים, אז מה את יכולה להגיד ככה, יש לנו את הזכות של הבמה הזאת, אז ננצל אותה, להביא איזשהו מסר למדינה האהובה הזאת, מהמדהימה, שקיבלה אותנו בכל כך הרבה אהבה. מה את אומרת, רחלי? וואו, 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 מה אני אומרת? יש לי כל כך הרבה להגיד. וואי. אנחנו בהפסקת אש מאתמול, ב4 לפנות בוקר, אני חושבת. אמ, הצפון, הצפון היה לו קשה מאוד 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 כל הימים האלה, וגם הביודנצה, אנחנו רואים את זה בקבוצות, הקבוצות בצפון, הם קטנו, הם הצטמצמו, כי אנשים ממש פחדו לנסוע בדרכים. לנסוע ולרקוד מתחת להפגזות, ממש לרקוד, יש כן, הרבה שהמשיכו לרקוד מתחת להפגזות. נכון. זה קטע, כי גם היה את המקום של מה פתאום לרקוד בשעה כזו, אחד. שתיים, פחות המקום שלה, אם כבר הגעת לרקוד, הגעת לרקוד, זה כמו שאתה בבית, אתה בממד, אתה בממד. אבל הבין לבין להגיע, וכל פעם כן אזעקה, לא אזעקה. אבל אני רוצה להגיד משהו מעבר לזה, אני רוצה להגיד והדרום, והחטופים שעדיין נמצאים שם,
ביום יום שלנו. אני רוצה להגיד שההנהגה הזאת, וזה לא, זה לא עניין, זה לא פוליטיקה, זה לא פוליטיקה, זה פשוט ההבנה של איך אנחנו חיים את החיים האלה. אם הייתה לנו הנהגה, וזה בכלל לא משנה שמאל, ימין, למעלה, למטה, אם הייתה לנו הנהגה באמת מבקשת שלום, באמת מבקשת לחזק את האנשים. אם היה לנו את האפשרות הזאת בכל אמצעי התקשורת, לא להכניס חרדה ופחד אלא לחזק, להעצים, להביא דברים טובים. אם הייתה לנו הנהגה שמאפשרת ומחזקת את המקום של אנשים, תיפגשו, לעשות אפילו במקומות עירוניים, ספסלים של ביחד, זה ההנהגה שצריכה להיות. המדינה שלנו היא כולה קרועה ושסועה, וזה נכנס בזה וזה נכנס בזה, וכל אחד בא עם אג'נדות של, ולכל אחד יש אג'נדות, אוקיי? אנחנו כולנו, כל אחד יחיד ומיוחד. כל אחד מאיתנו יש לו את הייחודיות שלו, וזה המדהים. אממה, אנחנו במקום לחזק את הטוב ואת הבריא את השלום ואת האחווה ואת האהבה ואת הביחד, אנחנו מחזקים רק את ההיפרדות, את הריסוק, את הקריאה, את השיסוי, אני אומרת, אנשים, בואו באמת נביט אחד לשני בעיניים, נראה את האנושיות שבנו, את האנושיות שבכל אחד שנמצא בנו. איך אנחנו יכולים להזיק אחד לשני שאנחנו מרגישים שזה מעבר לאדמות ומעבר זה אנשים כאנשים. אני, אני מבקשת קודם כל אני מבקשת באמת חמלה, שכולם יחזרו לבתים שלהם. כולם בכל העולם יחזרו לבתים שלהם. יחזרו למקומות של החזקה, יחזרו למקומות של תמיכה, יבינו שלכל אחד ואחת בחיים האלה יש מקום, אחרת לא היינו בחיים האלה. אם הייתה לנו הנהגה שמבינה את המקום הזה, זה סיפור אחר לגמרי בחיים האלה. אני חושבת ודווקא, עוד פעם, אני חוזרת לביודנצה, אחרי הגדול זה, דרך הביודנצה, שאנשים שמגיעים לקבוצה, מרגישים את המקומות האלה, מרגישים מקומות של התרחבות לב אמיתית, מרגישים מקומות של באמת היכולת לתת ולקבל, הם באים הביתה, הם פוגשים את הילדים שלהם, את הבני זוג שלהם, את הבוס שלהם, את האבא שלהם, את האימא שלהם, הם, הם פוגשים את האנשים האלה, ואם האנשים שעובדים ייתנו את המקום הזה, יעדדו את המקום הזה, זה שרשרת שהולכת והולכת. גם הפוליטיקאי הכי גדול הוא אבא של מישהו, הוא סבא של מישהו, הוא סבתא של מישהו, אימא של מישהו. אני מאמינה שאנחנו, במקום להיות במקום של השיסוי, באמת להיות במקום של האיחוד, לאחד את כולם, לאחד את כולם, את כל השפות, את כל העדות, את כל המגדרים, לאחד את כולם, ובאיחוד הזה באמת יבוא השלום. אם אנחנו נמשיך במקום של רק אני, רק הוא, רק ככה, רק ככה, רק ככה, עוד, זה יימשך לעד, זה יימשך לעד. אז ההבנה של אנחנו פה זמן שהוא די מוגבל, בואו, אפילו יש מישהי שנפטרה השבוע, אמא של מישהו שרוקד איתי, הייתה בת 102, אבל 102 זה עדיין, לעומת הנצח, זה עדיין מוגבל, אז בואו נעשה את הטוב ביותר. ואני מהמם. רגע רוצה להגיד משהו, כן. כי יש מישהו לנו, יש לנו מישהו בקבוצה שהוא רופא והוא עושה ביקורי בית, והוא סיפר שהוא ביקר מישהי בת 96, והוא שאל אותה, איך הגעת לגיל הזה? אז היא אמרה לו, והיא שרדה את כל שואה, אז היא אמרה לו, אני מאוד מאוד רציתי לנגן ולא היה לנו כסף לנגן, אבל אני מנגנת.
אז הוא שואל אותה, על איזה כלי את מנגנת? אז היא אומרת לו, הכלי שלי זה שמחה. אז וואו, אני לוקחת איזה יופי. את המקום הזה, ואני מזמינה אותנו מצוין. שהכלים שננגן עליהם בחיים יהיו הכלי של השמחה, שזה הכלי הכי גדול. אז אני ממש מהמם. מאחלת למדינה איזה שלנו. יופי, לכן אנחנו צריכים לסיים, ואני רק רוצה להגיד שאני כל כך מאושרת שאת בחיי. אנחנו עברנו גם דרך ביחד, ואם אנחנו כשתי בתי ספר שביחד עשינו הרבה חושבים, ולא היה קל בהתחלה, ונתנו ידיים והסתכלנו בעיניים ואמרנו בואו נלך קדימה, אז אם אנחנו יכולנו, אז כולנו יכולים. ואני מאחלת לכולנו שבאמת נוכל לעלות על כל הסיפור שלנו והאגו, ושנוכל ללכת למטרה עליונה וטובה, ונביא טוב יותר לעולם הזה. אז תודה רבה. אמן, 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 אמן. תודה רבה, תודה על הכל, תודה על הביחד, תודה על הידיים, תודה על שיתופי הפעולה, תודה על האפשרות לעוד, ושרק יבוא השלום כאן עכשיו והיום, אמן עלינו ועל כל העולם כולו. תודה.